שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושה ליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אני רוצה לערוך פריסה בנושא כזה. איזה אותות בורא עולם רוצה לתת לך? בואי נבדוק. איזה אותות, סימנים, בורא עולם רוצה לתת לך? בואו נבדוק. קודם כל אומרים שאת נמצאת בתקופה מדהימה של התפתחות, הצלחה, הזדמנויות ושפע, ברכה, פוריות, פריון, הכל, הכל. רואים פה גם מבחינת פרנסה. בורא עולם נמצא ממש שם בשבילך בכל זמן, בכל רגע. מראים כאן אישה שהיא עושה את הדרך שלה קדימה, ומזמינים אותך כאן באמת להאמין ביכולות שלך. את אישה שאת יכולה להשיג כל דבר בחיים שלך, כל דבר, אם זה בעבודה, אם זה לימודים, כל דבר שאת עושה. ובזכות עבודה קשה הזאת, את באמת הולכת להתפתח, לקבל הזדמנות להצלחה. למה? בורא עולם מושיט לך, כל הזמן מעניק לך, רק אל תהיי ככה בקונפליקט עם עצמך, בספקות. לא צריך להיות בספקות, כי ספקות הם בעצם תוקעים ומעכבים דברים. את באמת בתקופה של הזדמנויות. בתקופה ממש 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 טובה. אני רואה פה איזון בחיים שלך. יש פה אישה שעברה התפתחות רוחנית. את עלית דרגה במדרגת ההתפתחות שלך. יש פה שמירה והגנה מהמלאכים, מבורא עולם. תמה כאן זאת אומרת, תמה כאן תקופה שהיא, זאת אומרת, הייתה קשה, של שיעורים קרמטיים, התפתחות. את כבר זהו, סיימת אותה. זה תם ונשלם. הסתיים. בצורה מאוד מאוד חדה. אני כן יכולה לומר לך שמדובר פה באישה מאוד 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 נדיבה. אישה שאפילו שמה את עצמה מאחורי כולם ודואגת לכולם. נדיבה מאוד. יש לך המון המון נתינה. הרבה פעמים זה באובר, הנתינה שלך. כי לרוב הפעמים, אם זה עם חברים, אם זה בן זוג, אם זה ילדים, אפילו עם ההורים, עם כולם, את נותנת הרבה יותר ממה שאת באמת מקבלת. את אישה שנותנת, נותנת בלי חשבון, בלי סוף, וזה לא כל כך בריא, כי מה שזה עושה זה מחליש אותך. אז צריך להיות תמיד איזון בין הנתינה ולקבלה, שזה לא יהיה את רק נותנת ולא מקבלת כלום. אני רואה שיש לך סיפוק בלתת. את אישה של אהבה, כולך זה לב גדול, זה אור, זה אהבה. אישה שגם בורא עולם הוא בא לקראתה, הוא מקשים את החלומות שלה, נותן לה באמת להקשים את עצמה מכל הבחינות. את אישה באמת פייטרית שעובדת קשה ומביאה
את עצמה למקום שהיא באמת רוצה. אנחנו שאלנו איזה אותות בורא עולם רוצה לתת לך. יש כאן קודם כל אותות, אות אחת שמראים לנו פה גם פרנסה, כן? יש פה גם פרנסה בזכות עבודה קשה. יש לנו פה אישה שעובדת ותקבל כסף כמו שצריך ובורא עולם יפצה אותה. ויש גם עניין של אהבה, צריכה להיכנס לך בחיים אהבה, צריכה רק לשים לב לזה, לסימנים. יש פה גבר שאוטוטו נכנס לחיים שלך. מי זה הגבר הזה? האם זה גבר, איזשהו גבר חדש, או שזה מישהו שבכלל מן העבר שלך? אני כן רואה שתקופה קשה שהייתה היא הולכת. אני גם רואה שאת חווית באמת מחסור באהבה, ברגש. את הרגשת כזה, כאילו את לבין עצמך לבד, אפילו הרבה פעמים בדידות כזאת שהייתה עוטפת אותך, ובעיקר בחגים, בעיקר בשבתות, בערבים, שאת כבר אחרי יום עבודה, ואת יושבת עם עצמך ואת מרגישה נורא בודדה. אז יהיו פה בשורות טובות. אני רוצה לשמח אותך שהולך להיות פה באמת בן אדם, זאת אומרת שיכנס לחיים שלך, את באמת, כמו שראינו על ההתחלה כבר, שבורא עולם נותן לך הזדמנות, יצאת לפה אימפרס, הזדמנות לשפע, פרנסה, הזדמנויות, בעזרת השם, ממש בשנה החדשה, ואת הולכת להגשים את עצמך, חלק מנשים כאן, גם פריון, ילדים, הולדה, רואים שאת נמצאת בתקופה קצת עמוסה, מבחינת עבודה, מעמסים. אם את גרושה עם ילדים, אז יש פה גם עניין שאת מעמיסה על עצמך מאוד. תהיה לך פה תקשורת מדהימה, עם הסביבה שלך, עם גבר שתכירי, עם המשפחה שלך, בעבודה שלך, תקשורת מאוד מאוד טובה. כן, אני רואה אותך מתקדמת, הולכת קדימה, הנה. יש פה גם, חלק מנשים כאן יהיה להם פה מיסוד בשנה החדשה, בעזרת השם. כי יש לנו ממש סימנים, יש פה, פה קלף, של גם אהבה חדשה שתיכנס ויהיה פה מיסוד. אז זה נראה יותר אהבה חדשה, כי אני בינתיים לא ראיתי שזה מישהו מן העבר. כן, אני רואה פה בן אדם מאוד מאוד שכלי. יוצאת לי פה אישה מאוד מאוד חכמה, מאוד שצריכה כן להרגיש את האינטואיציות ולהקשיב להם, לאינטואיציה שלה, לתחושות בטן, לחושים שלה, לתחושת בטן, משהו שמרגיש לך, אז להקשיב לזה, לא לברוח. יש פה יציאה לדרך חדשה, את ממש עברת פה התפתחות, את יכולה להרים את הראש, ללכת בגאווה, בזכות עבודה מאוד קשה, את משיגה שפע, פרנסה טובה, והכל נכנס, ממש רואים פה בשורות מאוד מאוד טובות. כן, יש פה עניין שסגרת, והתחלת משהו חדש, יש פה חתונה. אני רואה פה חתונה, יש פה הרבה דאגות מהבדידות, אני רואה שזה גבר חדש, אני לא ראיתי שזה גבר מן העבר, ממש ממש לא. יש לנו כאן סימן שגבר מן העבר, זאת אומרת, חלק מכם כמובן, כן? בפריסה הזאת זה לא כולם, יש ביניכם שיהיה אהבה חדשה, ויש ביניכם שזה לא קשור אליכם. אז זה תלוי לפי הסיטואציה שאתם נמצאים. מדובר פה באישה שהרבה דואגת, הרבה מפחדת מהלבד שלה, מהבדידות, שהיא תישאר כל החיים לבד ובודדה. אז לא, יש כאן אותות מאוד ברורים מבורא עולם, שהולך להיכנס גבר רציני, רציני מאוד, רומנטיקאי. חבל על הזמן, איזה גבר זה הולך להיות, הוא רואה? משהו מיוחד, הוא גם יראה צעיר. צעיר מגילו, הוא מאוד רומנטי, בן אדם טוב. את הולכת להגשים את עצמך,
יש פה באמת כל החלומות. גם אם בעבר היית מפנטזת והיית אומרת, וואי, אני חיה בסרט, אז חמודה, את לא חיה בסרט, כי את הולכת להגשים את כל החלומות שלך. יהיה פה חתונה, חד משמעית אני רואה פה חתונה, כי יש כאן גבר באמת באמת רציני שיכנס לחיים שלך. אז זהו, זאת הייתה הפריסה להיום. איזה אותות בורא עולם רוצה לתת לך? אני אשמח לשיתופים שלכם כמובן, ושיהיו בשורות טובות. כל טוב.